בת ים, ערב טוב קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, בכל הברכות כולם, ובכל מילי דמיטב, אמן ואמן. קהל קדוש, ככה, ישבתי היום תענית, י' בטבת, 10 בטבת, תענית שמי שיודע את הערך שלה, יודע שלא עיקר הצום שביום הזה. ודאי שזה חלק מהיום הזה, עשירי בטבת שעברנו. אבל אם אדם היה מתבונן ביום הזה, מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו ביום הזה? מה קרה ביום הזה? מה צריך ללמוד מהיום הזה? מה יש ביום הזה? למה אנחנו יושבים מתענים? למה בכלל אנחנו יושבים בעינוי? למה אנחנו צריכים לשבת ולעשות תשובה שלמה? מה אנחנו צריכים ללמוד מאחרים? ואני רוצה להגיד לכם משהו, בת ים. כל התורה שלנו, בין כתובים במצוות, בין כתובים בעבירות, בין כתובים בשכר על הפעולות, בין כתובים בעונשים על העבירות. כל התורה שלנו זה למד אותנו איך לא להתנהג, ואיך כן להתנהג. תזכרו את זה. כל התורה שלנו זה למד אותנו איך להיות יותר טובים ואיך לא להיות כמו אחרים שנפלו לפנינו בחיים. ואני היום רוצה לגעת בנקודה שאולי תשמע קצת כואבת, אולי קצת תשמע מה הרב מדבר ככה. אני רוצה להגיד לכם שלא לכולם יש את האומץ ולא כולם קיבלו את המתנה להגיד את מה שאני הולך להגיד היום. אבל רגע לפני שאני הולך להגיד מה שאני אגיד היום, אני רוצה קודם כל להגיד תודה רבה לרפאל וזוריק שהזמינו את השיעור פה היום, שהשתבח שמו לעד, בת ים מלאה עד אפס מקום, כדי לשמוע שיעור תורה ולזכות ישראל. ולא רק שהיום, כל היום הזה הוא לעילוי נשמתו של אליק בן בקיול, שזה אבא של רפאל, שזכיתי כל שנה לעשות שיעור תורה לעילוי נשמת האבא שלו. שרפאל זה הלב שלי, זה בשבילי יותר מהרבה הרבה הרבה. זה אח, חבר, משפחה, ידיד נפש, ואחד שאוהב אותי אהבה גדולה. וגם השיעור הזה הוא לעילוי נשמת הסבתא של זוריק. מה השם שלה? אני חושב ציפורה, נכון? ציפורה בת? ציפורה בת אסתר. שזוריק הוא גם אדם כולו לב, כל הגוף שלו זה לב אחד גדול. אבל לפני שאני אתחיל את השיעור, חשוב לי מאוד בת ים, שכולנו פה ביחד ככה, בקצב שמח, ככה נשיר לרפאל, היום בן 31. היום יום הולדת, היום, היום יום הולדת לרפאל. ככה שרים, ככה שמחים. איי, איי, איי. הלאה, כולם ביחד. נגילה ללויה. בזמן, בזמן, בזמן. איזה עייפים, יאללה. איזה עייפים, רפאל עייפים פה, מה אני אגיד לך? קהל קדוש, בת ים. אני לא בא לפגוע באף אחד בשיעור הזה, חס ושלום. אני לא בא לדבר חס שלום נגד אף אחד באופן אישי. אם יש למישהו פה רגשי, אז באמת לפני השיעור שיצא, יש פה אנשים שעומדים. אני אומר לכם משהו, אני לא בא לדבר על אף אחד באופן אישי, חס ושלום. לא רומז על אף אחד, לא מדבר על אף אחד. אבל מה לעשות? אני נמצא בחזית הקרב, אני נמצא יום יום, בכל יום בארץ, בכל מקום ומקום, ובאים אל האנשים עם שאלות קשות. באים אליי רחוקים ושואלים שאלות שלא פשוט לענות עליהם. לא פשוט לשמוע אותם. אני בטוח גם שהם שואלים אותי אורחן, לא פשוט להם לשאול אותי. ובאים על אנשים בכל מקום ומקום, משתבח שמו לעד, כל יום בממוצע של שתי הרצאות, שלוש ביום. ואני רוצה להגיד לכם שאני נשאל שאלות מאוד מאוד קשות. אני נשאל שאלות קשות מנשים, מגברים, מחילונים, מחרדים.
והשיעור הזה אולי ייתן לנו מענה לכל השאלות הקשות שאני נשאל. כי כשאתה פותח את הספרים, הוא אומר, אתה מבין שיש לנו את כל התשובות. כי בא אחד, אומר לי, תגיד לי, למה ככה? למה ככה מתנהגים החרדים? אני אומר לו, צדיק, זה לא חרדים. כן, אבל בוא תראה איך החרדים רבים. אני אומר לו, צדיק, חרדים לא רבים. לא, אבל הם חרדים. על פי מה קבעת שהם חרדים? אומר לי, מוטי, קבעתי, על פי שהם שחור לבן. אמרתי לו, אז אני לא, אני אומר לך שאתה טועה, צדיק שלי. אני שחור לבן בשיעורים שלי. אני אחרי השיעור יוצא, אני מתלבש, השתבח שמו לעד עם השרינג שלי, עם החולצה שלי, ועם הכיפה שלי, ושום שחור ושום לבן, הלב צריך להיות לבן, ושום, ובעין יש אולי שחור, זהו. לא, אז איך ככה, הנה, ראיתי כתבה, רבים, מתווכחים, טובים, אמרתי, צדיק שלי, זה לא חרדים. לא, אבל זה האדמור, וזה הרב, וזה הרבי, ואמרתי, צדיק, זה לא חרדים. מושג חרדים בתורה, מה זה חרדי? זה חרד לדבר השם. אף פעם, בשום מקום, לא תמצאו, בשום כתובים, לא בנביאים כתובים, לא בכלום, לא תמצאו שחרדי, הסימן שלו זה שחור לבן. חרדי לא נקבע לפי הלבוש צדיקים שלי. חרדי נקבע לפי אהבת השם שלו. חרדי נקבע לפי אהבת הזולת שלו. חרדי נקבע לפי המידות שלו. חרדי נקבע לפי התארה והקדושה והצניעות שבו. להגיד על אישה חרדיה או לא חרדיה, אני לא יודע. הכיסוי לא עושה אותה חרדיה. מה שעושה אותה חרדיה זה ההתנהגות שלה. זה הצניעות שלה, זה העיניים שלה. זה שהיא לא מרימה עיניים על אף גבר. היא חרדיה, היא זאת חרדיה. זאת חרדית לדבר השם. אישה עם כיסוי ראש, ומצוחקת, מצקקת עם גבר. איזה חמוד אתה. זה לא חרדי. זה לא חרדיה ולא חרדית. זה חיידקית. אז על פי מה אתה קובע חרדים? צדיק, תגיד לי. לא, הייתי באיזה סופרמרקט ובקופה שם, איזה מישהי באה לעקוף ודיברה לא יפה ואמרה, אני יוצא את העיניים. ואמרתי, ואיך קבעת שזה חרדיה? אומר לי, מה זה איך קבעתי? על החצאית. על החולצה לא צמודה. ועלה גם כיסוי על הראש. אמרתי לה, נו, זה גם יכול להיות ערבייה? לא, אומר לי, אבל היא דיברה בעברית בלי מבטא ערבי. אמרתי לו, נו, בסדר, אז יכולה להיות רפורמית. לא, אבל נו, די, למה אתה... אמרתי לו, מה למה? תקשיב, צדיק. חרדים יש להם דפוס התנהגות. ודפוס התנהגות של אדם חרדי זה אדם שיש לו אהבת השם. ואהבת השם, חרד לדבר השם, מתבטא בהתנהגות שלו כלפי הזולת. כלפי המצוות, שהוא לא מזלזל בהם. הוא לעולם לא יקרא לזמר מחתי הרבים, צדיק אוהב השם. זה לא חרדי. לקלל בבית כנסת בן אדם, זה לא חרדי. לריב עם הגבאי כי הוא אלה מישהו שישי ולא אותך, אתה לא חרדי. להחניף לרשע זה לא חרדי. אפשר לחזק אותו, אפשר לקרב אותו, אפשר לדבר לליבו, אפשר לצחוק איתו, אפשר הכל איתו. אבל אל תשכח שלחרדי יש דרך, וחרדי זה יש לו אהבת השם. חרדי זה יש לו מידות טובות. חרדי זה יש לו בפה דברים טובים, הוא יודע לפרגן. אתם יודעים כמה שאלות אני נשאל על החרדים? אומרים לי, אתה לא יכול לדבר, אתה חרדי. אמרתי, מה אתה קובע שאני חרדי? מה, תראה, אתה שחור לבן. אמרתי לו, ראית אותי לפני שעתיים? לא. הייתי שחור כתום. אז מה, אני כבר לא חרדי? פגשת אותי פעם בערב באיזה בית קפה, יושב שותה עם הילדים שלי, או עם חברים, או עם תלמידים, או לא משנה מה, עם האישה, ראית אותי פעם יושב שותה קפה, ראית איך אני מתלבש? אם היית רואה אותי, אתה מבין שאני אולי לא חרדי למה שאתה אומר. אבל אם היית מבין את המושג חרדי, היית מבין שיש הרבה חרדים שהם לא נראים חרדים, ואלה שהם חרדים הם אפילו לא גרם חרדים. רבותיי, חרדי זה לא שחור לבן, חרדי זה לא, זה אבא בית צ'כי, וחרדי זה לא כובע וזקן, וגם לתאי שיש זקן. חרדי זה מידות.
חרדית זה דרך ארץ. תראה, איזה מכה מקבלים החרדים. ברור שהם יקבלו מכה. כי הם נותנים מכות אחד לשני יום יום. כי הם מזלזלים במצוות של הקדוש ברוך הוא במידות טובות. איך הם לא יקבלו מכות, תגיד לי. לא הבנתי, מי? לא הבנתי, לא הבנתי. מי בשעה קיבל מכות? זה לא היה חרדים, זה היה חרדים, זה היה קהילות שלמות. לא הבנתי, בחילה שאני אומר את זה, מי זה היה בשואה? הרי בואו תראו את כל ניצולי השואה בבתים שהיום פה אנטי דת. למה הם אנטי דת? כי אומרים, אנחנו אבא סבא שלנו היה חרדי. לא הבנתי, מי קיבל את המכות כל החיים? זה חרדים. 24,000 תלמידי רבי עקיבא, מה הם היו? חילונים? מה הם היו? דתילונים? מה הם היו? מה הם היו? קיבוצניקים? הם היו חרדים. אסון מירון, מי זה היה? חרדים. אסון קרלין, מי זה היה? חרדים. אסונות של תאונות דרכים, אתה שומע, 8 מתו, 7 מתו, משפחה שלמה נמחקו, חרדים. למה? כי חרדים עמדו להיות חרדים. כי החרדים יש להם טרוניה הכי גדולה. כי הוא עושה חילול השם הכי גדול, ועל חילול השם אין תשובה. כי אתה יכול, בלי לדבר, רק על המראה שלך. להעיף 1,000 אנשים מהדת, בין הם היו קרובים, בין הם רחוקים. אתה יכול לגרום על פי המראה שלך שהם לא יתקרבו יותר בחיים. בן אדם שחור לבן מחר הולך, לא יודע, יורק על איזה ילדה, הוא ירחיק 100,000 יהודים להתקרב לקדוש ברוך הוא, כי הוא נקרא חרדי שירק על ילדה. אחר כך שואלים למה החרדים מקבלים צצות ומכות. איך לא? איך לא? אל תיגע בבשר הזה, טרף, טרפה, טרפה! שמעת את איציק התחתן, מה התחתן, עם מי התחתן, פרוצה מהרחוב. צדיק, היית אוכל כלב? היה עדיף. דיברת עכשיו על איציק, אם הוא התחתן, תאכלת 5 חזירים, אתה יודע את זה? 5 חזירים בשנייה, במילה. תאכל כלבים, עם רוטב טריאקי, עדיף לך. אתה חרדי? אתה חיידק. אתה וירוס. אתה יותר גרוע מזריקה לילדים. אתה יותר מסוכן ממזרק. ככה מתנהגים. ככה מדברים. אתה חרדי. אתה חושב שליברמן ובנט, כמה אנחנו צועקים? עם מחשימם, רשעים, ארורים. ברור הם רשעים ארורים. הם לקחו לידיים את הבחירה לעשות רע. אבל מי נתן להם את האפשרות לבחור? הקדוש ברוך הוא. אתה חושב שבנט וליברמן זה לא מהקדוש ברוך הוא? כל הגזרות האלה שהם גוזרים עלינו זה לא מהקדוש ברוך הוא? כל הסגרים האלה, כל הצמידים, כל הזיכונים, כל השיטות, כל הזריקות, כל מהקדוש ברוך הוא. כי הקדוש ברוך הוא, איך אומר הנביא? מאסתי בכם, אמר השם. נמאסתי ממכם. דור שבא במשיח הקדוש ברוך הוא, מואס בישראל. לא עוזבם, לא נוטשם, לא מחליפם. אך מואסם הקדוש ברוך הוא. מאסתי בכם, אומר השם. אני כבר לא יכול, נמאסתי ממכם, אתם עושים לי בושות. אתם נוסעים לחוץ לארץ, אתם נקראים יהודים, אתם מתנהגים כמו גויים. אתם עושים לי בושות. אתם נוסעים לבית מלון בחוץ לארץ, אתם מוצאים את הברז מזהב, אתם עושים לי בושות. אתם עולים על מטוס. כולם יודעים שאתם מתנהגים ככה, מי מתנהג ככה? יודעים זה ישראלים, יודעים זה יהודים, אתם עושים ניבושות. אומר הקדוש ברוך הוא, אומר הנביא, מאסתי בכם, אמר השם. הגעתם למצב שאני כבר נמאסתי מההתנהגות שלכם. איך אתם מתנהגים? אתם לא מתביישים? אתם יהודים, אתם חרדים, ככה אתם עושים משם רע? כל המחלל שם שמיים, אין תרופה למכתו, וספק אם יש וימצאו לו תשובה. אך ודאי שביום מיטתו תשובה היא. התשובה על אדם שמחלל שם שמיים זה יום המיטה שהוא נפטר. ועל כן גזרות קשות ורבות באים על העם היהודי, ובמיוחד על אלה של קרובי השם. תראה כמה גזרות על הקרובים. למה? מחלים שם שמיים. עושים בושות. אומר הקדוש ברוך הוא, נמאסתי בכם, תהיה נתבע, אני מתבע, נמאסתי ממכם. היום, סליחה שאני אומר לכם את זה, אבל יש כוללים, סליחה שאני אומר לכם את זה, שעדיף היה שיסגרו. יש שם ישיבות, עדיף היה שינהלו אותם.
כל הישיבה זה תחרויות. כל הישיבה זה לכלוכים. כל הכוללים זה כוללים של קופים, לא בני אדם. כוללים עם בלי זנב. לא מתביישים, יושבים כל היום תוכנים אחרים. למה אתה חושב, הקדוש ברוך הוא, נתן גזרות קשות להוציא תלמידים מהישיבה? להוציא אותם, להקיא אותם משם, למה? הקדוש ברוך הוא רוצה תורה. הקדוש ברוך הוא בוחר רק תורה. הקדוש ברוך הוא מתחנן רק תורה. אבל זו תורה? לשבת שעה ללמוד, שעתיים לאכול, ושש שעות לאכול בני אדם. זו תורה, צא, אומר הקדוש ברוך הוא. הנה ליברמן, הנה בנט, הנה מרב מיכאלי, הנה ניצן הורוביץ, והנה מנסור עבאס. הנה, זה לא הם, זה אני. מאסתי בכם, אומר השם יתברך. אני מאסתי בכם. אתם לא מתביישים? יושבים בכולל במקום ללמוד, במקום להתחזק בענווה, במקום להתחזק במידות טובות, במקום להתחזק באיך לפרגן לאחרים, במקום להתחזק באיך לעשות טוב אחד לשני, במקום להתחזק להיות חרדים באמת, לא לחלל שם שמיים. אתה כל היום יושב ואתה מזלזל באחרים. הוא לא לומד, הוא לא לומד. זה סתם, זה... בחור התחיל להרצות לפני חודשיים. התחיל להרצות לפני חודשיים. יש לו לב, יש לו יראת שמיים, יש לו אהבת השם ואהבת הזולת, יותר מ-1,000 בחורי ישיבה ביחד, אני מכיר אותו. מה שהם 1,000 בחורים ביחד, ביחד 1,000 בחורים, עשו ב-10 שנים, הוא עושה בדקה. גם במצוות, גם בחסד, גם בתורה. איך מזלזלים בו בווטסאפ הקבוצתי? עוד אחד נהיה רב בישראל. עוד אחד נהיה דרשן. עוד אחד נהיה איזה מגיד. עוד אחד למד לדבר. מי מלך לחלב? חרדים. בחורה חוזרת בתשובה. בחורות כבר חזרו לפני כמה שנים, שכחו מאיפה הם באו. שכחו מאיפה הם באו. בחורה חוזרת בתשובה חצי שנה. ויש לה התלהבות. מה זה התלהבות? מה זה אהבת השם? והיא כזה כבר קמה בשבתות, אומרת חידושים. פתאום ביום שני לרבנית, ככה מתקנת, אומרת לרבנית, ומה זה בהתלהבות? אחרי אגב, מה אמרות עליה? 4 חודשים בתשובה, תראי, נלמדה לדבר. נהייתה רבנית קוק. אחת אחד קוק שכמוך. את לא מתביישת. את לא מתביישת, את מזלזלת בילדה שיש לה התלהבות מהקודשה בריחום. יש לה התלהבות מהחציות שלה. מורידים אותה בהתלהבות שלה. את חוזרת בתשובה מתחילה, לאט לאט. זה בסדר שהחציות עד הברך. לא צריך ישר פליסה, אבל בא לי. תשאירי את הבא לי. למה מי את בכלל? מה נהיית אימא של התורה? אתה יודע מי מוריד אותך? החרדים. אלה שחושבים שהם חרדים. אלה שחושבים שהם בגדר חרדים. הם המנובלים הכי גדולים. תזכרו מה אני אומר לכם. מה זה? זה מה שמלמדים אתכם בישיבות? זה מה שמלמדים אתכם בכוללים? בשביל זה אתה הולך לשבת וללמוד? בשביל זה אתה גורם שמישהו שלם עליך כמה שעות שאתה יושב ולומד? בשביל מה? בשביל שתלך על אחרים? תוכל אחרים? אתה חרדי אתה? אתה חיידק? אתה הסטן של העם היהודי. אתה הסרטן של העם שלנו. אתה החיידק הכי גדול. אתה סכנת נפשות של אותה משפחה מסכנה שנוסעת בדרך לטבריה. ומחליקה ונופלת מ4-5 ילדים נהרגים ושתי הורים. אתה השם, אתה שיושב בכולל. אומר הרמב״ם, משיח לא מגיע. משיח לא יכול להגיע. ומשיח מתעכב בגלל הציבור החרדי. רמב״ם מפורש. רמב״ם מקובל על כולם. למה אתה מגדל פאות? למה יש לך זקן וכיפה? בשביל להיות כמו אלה בחוץ? איך אמר לי מישהו, אתה צודק רבנו. החילונים לא מצפה מהם, הם חילונים. אבל מחרדים, אני לא מצפה שיתנהגו ככה. אמרתי לו, אתה צודק. אדם שאין לו מישהו מעליו, אז הוא עושה כל מה שהוא רוצה, הוא מרגיש שהוא למעלה. אבל כשאתה שם כיפה מעליך, אתה צריך להבין שיש מישהו מעליי. ואם אתה מתנהג כאילו אתה מעליו, אז אתה לא חרדי. אחד שיורק על חיילים ומבזה חיילים, זה לא חרדי. זה חיידק שחור לבן. גם עורך דין שחור לבן. שם כיסוי אשרייך, לשים בדור הזה כיסוי, זה מעלה גדולה. מי יכול לשים כיסוי? היום אישה רק שמה בנדנה, אומרת, חצי מהיופי שלי נעלם. שמה כיסוי, כל היופי נעלם. לשים כיסוי זה מעלה גדולה, ולפני הכיסוי תהי בן אדם. שלא תבואי את הכיסוי. את שמה כיסוי ומדברת איך שאת רוצה? אמר לי פעם מישהו, רבנו, אני רוצה להגיד לך, הדתיים האלה איכס. אמרתי לו, למה? אני פה עובד באיזה מקום.
וכל הדתיות שבאות אליי, אני רואה איך הן מסתכלות עליי, איך הן מתנהגות, איך זה חרד. אני אשתי בחן אותי הדתי, אז זהו, הרחקת אותו מהדת, איך הרחקת אותו? נתת לו לראות כמה חרדיות שהן חיידקיות. שהן עשו בושה לחרדיות, אין מה לעשות. אחר כך אומרים, למה? למה יש צרות שבאים גוזרים, יש גזרות קשות על החרדים? נכון, זה יפה לברוח מזה להגיד, כפרת תבונות, זה דבר יפה, זה נכון. זה נכון, זה כפרת תבונות, אבל זה לא התשובה. לא, תשמע, אנחנו ערבים זה על זה, אנחנו נהיה אחת, עם ישראל לא נהיה. אם אחד עושה חור, כולם טובים. זה נכון, זה תשובה יפה, זה כתוב. ערבות הדדית יש בינינו. ערבים זה לזה, נכון, אבל זה לא התשובה הנכונה. למה, למה החרדים מקבלים את המכות בתקופה האחרונה? למה כל אסון שאתה שומע, אתה רואה ילד עם פאות? למה כל אסון שאתה שומע, אתה רואה אישה עם כיסוי ראש? למה כל אסון שאתה שומע, אתה שומע אבא חרדי לשמונה ילדים? למה? כי החרדים עושים בושות לקדוש ברוך הוא. מאסתי בכם, אמר השם. מאסתי בכם. גועל נפש. גועל נפש איך שמתנהגים. גועל נפש. ואף אחד לא מדבר על זה. אף אחד לא פוצה את הפה שלו על זה. ממה אתם מפחדים להגיד את האמת? זו האמת. היום זו האמת לצערי. בני ישיבה הולכים בחוץ עם סיגריה, מתחילים עם ילדות. למה ישיבה? בחורות היום ילדות עם מראה חרדי, מדברות עם בחורים בזילות, זה חרדים. רק שואלים למה החרדים מקבלים מכות, איך לא יקבלו? פעם שהיה גירושים היה רק אצל חילונים. פעם שהיה בגידות היה רק אצל חילונים. פעם שהיה אסונות היה רק אצל חילונים. היום זה יותר אצל חרדים, כי החרדים נהיו יותר חילונים מחילונים. וזו האמת. בא לי תלמידה, אומרת, אני חוזרת בתשובה, וזה אני אגיד לך את האמת, נגלתי מהתשובה. למה? הייתי בבית מלון בירושלים, פתאום ירדו לי שתי זוגות, חרדים. אמרו לי, מה אתם עושים פה, יושבים פה? אתם גם חרדים, לא? אמרו, גם חרדים, כן. למה אתם לבד? תביאו עוד זוג. היא אומרת, בהתחלה לא הבנתי מה היא רוצה. היא אומרת, מה, לא משם לכם להיות זוג לבד? תביאו עוד זוג. היא אומרת, הייתי בהלם, זוגות חרדים. רק אתה עובר מבית שמש למודיעין, לאלעד, לעוד מקומות של חרדים, שההורים יושבים שבעה על ילדים, ואתה אומר, איך זה? זה לא שאלה. זה לא שאלה. יש איזה כולל אצלנו בחדרה של מנובלים. יושבים במקום ללמוד תורה כל היום, במקום ללמוד תורה. מדברים, ראית את הבן של ההוא? ראית את הבן של ההוא? איך הוא נפל? יו, בן של ההוא. העיקר אבא שלו יודע לדבר, אבא שלו יודע לדבר. אבל את הבן שלו בן 21, הוא לא יודע לדבר אליו, הוא לא יודע לדבר. למה תגיד לי, אתה לא מתבייש, יא מנובל. כל התורה שלך לסית רחרה. התורה שלך מתנה לשטן. מי שמשלם כסף לכולל הזה, משלם כסף לשטן. למה אברהם אבינו היה פסולת? אברהם אבינו לא היה לו בן, קראו לו ישמעאל? אז מה, אברהם אבינו מה, נכשל? לא בן אדם, לא יודע לדבר, אברהם אבינו. אז הבן שלו נפל. חרדי אמיתי מה עושה? הולך לדבר עם הבן. אבא שלך כל החיים השקיע בך, אבא שלך נשמה טובה, אבא שלך איש מכובד, אל תבייש אותו. אבא שלך, תראה אותך, לא חרם עליך, לך תפלל עליו, לך תבקיע עליו, לך תפתח תהילים גמור עליו. לך תכוון באחד, בפתיחה, תברך אותו. זה חרדי. אתה יושב עם החבר'ה שלך בכולל, מלכלך עליו. יחרב הכולל הזה של הקופים. שמעת הבת של מי? יוצאת עם איזה ערבי? הבת של מי? הבת של פלוני אלמוני. זה השנייה כאילו עכשיו איזה הצדיק. למה אתה מלכלך עליו? לא מלכלך, אני אומר את האמת. אמת זה לשון הרע. לא, אני אומר, מה, איך הגיע לזה? מעניין, בטח שם, זה, לך די, מעשה אבות, סימן לבנים, השלישים, הרביעים, וזה, וזה, מה, תגיד לי מה, אתה תורה של הסית רחה, אתה, מה אתה? אתה לא מתבייש? הבת של פלוני אלמוני נפלה עם ערבי, לך תתפלל עליה, לך תשלח לה שליחים, לך תנסה להביא אותה לבדות שבועים, תביא אותה בכל סכום, תקנה אותה. לך תדבר איתה, לך תתחנן עליה, לך תתפלל עליה, לך קברי צדיקים, קח חודש להתפלל עליה. מה אתה יורד עליה? אתה לא מתבייש? בשביל זה אתה יושב לומד תורה? ואז אתם מתפלאים איך בליברמן ובנט וגוזרים גזרות על תלמידי שיבה ועל כוללים וסוגרים ועושים ולא... איך?
מה עם הקדוש ברוך הוא מעשה? לא, השם לא רוצה תורה? לא רוצה שהשם רוצה תורה. מה, השם לא רוצה לימוד תורה? כל העולם עומד על לימוד תורה. אבל השם לא רוצה תורה כזאת מקולקלת. השם אומר, אני מאסתי בכם, אמר השם. אני כבר לא יכול לסבול את התורה שלכם. זה כבר לא תורה. זה כבר גועל נפש. אתם לא מתביישים, אתם לומדים תורה בשביל הכבוד. לומדים תורה בשביל מה? בשביל לעשות מזה סחר מחר? כי זה משתלם לכם? אתם לומדים תורה כי יש מזה כבוד? ואם לא קיבלת כבוד, אתה מת שאחר מקבל כבוד שאתה לא קיבלת, אז אתה משפיל אותו? אתם לא מתביישים? בשביל זה אתם חוזרים בתשובה? בשביל זה באתם לכולל? בשביל זה באתם לשיעור תורה? אנשים שואלים אותי, למה החרדים ככה? למה החרדים? תראה, עניים, סובלים, מכות, תאונות דרכים. פעם היית הולך לבית חולים, היית רואה רק רחוקים שוכבים. היום יותר מחצי בית חולים חרדים שוכבים. ילדים של חרדים. למה? כי הם כבר לא חרדים. הם חרדים אולי בלבוש, אבל הם יותר חילונים ויותר מתונפים, הרבה מתונפים חילונים. זו האמת. זו האמת, בת ים. שכחנו להיות בני תורה באמת. שכחנו שעיקר העבודה זה עיקר תיקון המידות של האדם. באים לבית כנסת, מספרים אחד לשני, מעלי גרים הזוג הזה, החרדים, שהיא מוסרת שיעורים, והוא כזה זה, אתה יודע מי מדבר איתך, כן? לא, בלי שמות, בלי, שלא יהיה לשון הרע, שלא לשון הרע. אתה יודע מי אלה שגרים, נו, היא מוסרת שיעורים. בלי, אל תגיד שמות. אל תגיד שמות. נו, נו, ו... איזה ריב היה להם אתמול, אמרה לו, היה חתיכת. הוא אומר, כללות של החיים שם. שמעתי זכוכיות נשברות. מהווה. ואחרי כמה דקות היא ראתה אותי, אמרתי, שלום עליכם, איזה מזויפת היא. על זה באת על הבית כנסת? אומר הרמב״ם הקדוש, תפילתו תועבתו. התפילה שלו זאת תועבה. אני לא יכול לשמוע את התפילה של אחד כזה. אתה בא לבקש ממני שאני אבנה לך, שאני אוסיף לך, שאני אתן לך, שאני בשבילך, ואתה הורס לאחרים. איך אני יכול לשמוע אותך? אין לי שמחה במי שהורס לאחרים. אתה הורס אחרים, אתה מדבר על אחרים, אתה מלכלך על אחרים. העיקר בשר, חבורה. השגחה, רק בדעת צעיך עדיי חרדית. ככה אתם נראים, חרדים. תאכל מה שאתה רוצה, רק תפסיק לאכול בני אדם, מספיק. מספיק, אומר הקדוש ברוך הוא. אחרי זה שואלים למה כל המכות? למה כל הצרות? אומר השם, אני מאסתי בכם. נמאסתי כבר מההתנהגות שלכם. דין, אתה יודע, אבא, יש לו כמה ילדים, השם מברך אותך, חיים שלי. ראיתי, היית רבי נחמן, רבי נתן, איפה לא היית כפר עליך? אתה עוד שנייה, אתה עובר לגור בברסלב כפרה, עליך דינוש. אתה יודע, אומר המדרש, אבא יש לו כמה ילדים. מתי הוא מוכן לצאת לבלות איתם? שהם מאוחדים. מתי הוא מוכן להקריב את עצמו למענם? שהם מאוחדים. אבל מתי אבא כבר לא רוצה לבלות, לצאת, לשבת, לאכול עם הילדים שלו? שהם בריב אחד עם השני. אומר המדרש, כי אבא שרואה את הילדים שלו רבים, זה אבא שאין לו חיים. אז מה זה שווה? יש שולחן, יש אוכל, ואין שלום בין הילדים. אומר ככה הקדוש ברוך הוא. ככה הקדוש ברוך הוא. לא יכול לראות את הילדים שלו רבים. אתם רוצים מתישהו להיקרא חרדים בת ים? אתם רוצים שהוא מתישהו להיות בני תורה אמיתיים? אתם אולי רוצים מתישהו באיזה יום מן הימים להיות אנשים שבאמת מכובדים? אתם רוצים יום אחד להיות בני תורה באמת? רוצים יום אחד אולי להיקרא אוהבי השם באמת? תכבדו אחד את השני. תדברו טוב אחד לשני. תפרגנו אחד לשני. תעשו טוב אחד למען השני. לא צריך להכניף לרשעים. לא צריך להמציא המצאות. צריך בסך הכל לפרגן למי ש...
רוצה להתקרב לקדוש ברוך הוא באמת. אתה רואה אדם מתקרב, תקרב אותו. אתה רואה אדם מנסה, מתלהב, תתלהב איתו. את רואה חברה שלך אומרת בואי לשיעור תורה. אבל אתמול היינו, ואני רוצה גם היום, ואללה אני כבר 10 שנים הולכת, עד כולה חודשיים את מתלהבת, אל תורידי אותה. תגיד, אני גאה בך, אני לא יכולה, אם הייתי יכולה לבוא איתי בה, אני... תתלהבי איתה. אל תורידי אותה. תפרגנו אחד לשני. יש שיעור תורה, תתלהבו אחד עם השני. יצאתם משיעור תורה, אך, תוציאו אותם, איזה טוב היה השיעור, מה התחזק, מה התחזקתי, וואלה, בוא נדבר על השיעור. וואי, היה שם איזה קטע שמה זה אהבתי, אני לוקחת על עצמי משהו קבלה, יא, אני מה זה שמחה בשבילך, וואלה, גם אני רוצה קבל עצמי, גם אני קבל עצמי, מה את חושב את זה? פרגנו אחד לשני. אתם יודעים למה נתניהו לא ראש ממשלה? כי הוא לא ידע לפרגן לאנשים. הוא לא ידע לפרגן לאנשים, לכן עם 30 מנדטים הוא בחוץ, ושפן עם, עם שיניים קדמיות, עם 6 מנדטים בראש ממשלה. למרות שזה נבלה וזה טריפה. כמה אנשים זוכים? רבי ברק שלח לי יום את ה... כמה אנשים בחרו שהמליכו את הממשלה הזו? כמה אנשים יצאו חרדים, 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 בחרו, זהו, גזרות קשות. איפה ביבי? תגידי מה עשת ביבי ראש, תגידי מה אתה דפוק. שכחת ב-2013 שביבי עשה, אה? עשה את ה... מה שעשה, עשה גם ביבי ב-2013. עם יאיר וזה, ובנט. אה, עשו ברית אחים שם, אצל ביבי. מה, שכחת את הגזרות הקשות ב-2013? לא, אבל זה ביבי. אומר הקדוש ברוך הוא, מאסתי בכם. אתם חרדים, ממליכים את ביבי. תמליכו אותי, אומר השם. אתם לא מתביישים. אתם לא מתביישים. אתה בן תורה. מה אתה נותן צ'קים חוזרים? מה אתה עוקץ אנשים? איזה שם רע אתה עושה לחרדים? אחר כך שואלים למה חרדים באים, אז לא סומכים עליהם. כי היה פה חרדי לפני שהקץ אתה בא לבית, איך הוא יסמוך עליו? הקדוש ברוך הוא עם מי נלדק? עם הצדיקים. כחות, הקדוש ברוך הוא אומר לצדיקים, אתם כל תותנה, אני אשלם לכם מיד. למה? כי אתם הכפנים שלי. אתם עושים את השם שלי, ואתם עושים את השם שלי, אני אטפל בכם. חסד אומרת התורה. חסד שעושה הקדוש ברוך הוא, שמעניש את החרדים. כי על ידי התנהגותם, כך יבוא מיד עונשם. ולא כדרך הרחוקים. הרחוקים עושים טעויות, בסוף משלמים. אומר הקדוש ברוך הוא, החרדים מיד משלמים, וזה הוכחה שאני קיים. כאב לבנים, אשר יתרו איתו, בן שטועה עם אבא שלו, או זר שטועה עם אבא. את מי אבא מחנך ומעניש? את הזר או את הבן? רפאל, חיים שלי, יש לך ילדים. ברוך השם, בעזרת השם יהיה גם בן זכר. הבן שלך יעשה טעות קטנה, או השכן יעשה טעות קטנה. את מי תעניש? את הבן שלך. למה? כי זה עובדה שאת האבא שלו. ואבא שאוהב את הילדים שלו, מעניש אותם. אומר הרמב״ם, זה עובדה שהקדוש ברוך הוא קיים, ואוהב את הבני תורה, ומענישה מיד על זה שהם חיללו שם שמיים. לא יכול לשתוק לכם. אתם עושים טעויות. אתם כיסוי ראש, מלכלכת על אחרות. חזרת בתשובה לפני כמה שנים, אז את אומרת, היא פרוצה, זאת פרוצה. לא, זאת פרוצה. את פרוצה. לא יודעת לפרגן לאף אחד. 8 שנים לומד בכולל, אשריך. רואה מישהו נכנס לכולל אחרי חודש, מתלהב, יוצא לדרוש ברבים, איזה קטע רבים. מה אומר? פגר, כולה חודש פה, הלך כבר לזכות את הרבים. יא קנאי, אתה לא מסוגל, הוא כן. אתה בן תורה, אתה. לך תוריד את הכיפה, קח גלשן, תגלוש בים בשבת. אחר כך שואלים למה באים מכות על החרדים. כי החרדים כבר לא חרדים. כמו שהחילונים כבר לא חילונים. לפעמים אתה רואה בני אדם, דין, אתה רואה בני אדם, אתה אומר, יאללה, איך אבא שלי תמיד אמר לי? אף פעם אל תסתכל מה יש בשולחן.
תמיד תסתכל מי יושב סביבו. יכול להיות לך סטייקים, מנטריקוטים, כבד אבז והברווז צריך הצילו. אבל יש לך אכזרים סביבך. ייקח את הסכין הזו שחותכים בשר, הוא יחתוך אותך. אבל לפעמים אתה חושב שאתם בני אדם מלאכים. ויש קצת פיצוחים, קצת מטעמים. אבל טעים לך בחיים. כי יושב לידך מישהו שיחבק אותך. זה לא משנה מה יש בשולחן, זה משנה מי יש סביבו. בא לי בחור, אומר לי, מי יושב פה, הציע נישואים, לא מזמן, לאיש. אמרתי לו, תגיד לי, פלוני, יש לה מידות טובות? כן, רבנו. מכובדת? כן. עושה כבוד? כן. שאלתי אותו שאלות רק על מידות, לא שאלתי אותו. עומר, אני שאלתי לך שאלה אחת על סמלה, חצאית, שאלתי לך שאלה כזאת, צדיק, אני אוהב אותך. ואתה יודע שצי ערך הצניעות, זה ערך עליון. אני בשיחה, אני ואתה בחולון, אני שאלתי לך שאלה כזו, אתה עד עליי. אמרתי לך, תגיד לי מה הגרביון, 70 דינר, 40 דינר, נעל בובה, נעל טרום בובה, נעל של בובות, נעל של סינדרלות, שאלתי אותך שאלה כזו. מה שאלתי אותך? איך הפה שלה? איך המידות שלה? איך העין שלה, טובה או לא טובה? מה שאלתך? מידות טובות, נכון? אמרת לי, רבנו מושלמת, מה אמרתי לך? אומר, אם אתה מחכה, אתה מטומטם, ויצאת לא מטומטם. שתבח שם עולם. למה? כי חרדי זה לא כיסוי ראש חיים שלי, אומר. חרדי זה התנהגות. חרדי זה אהבת המצוות. חרדי זה אהבת הזולת. חרדי זה אהבת השם. זה חרדי. חרדי זה לא שחור לבן. והוא קנאי. שחור לבן. והוא מדבר לשון הרע. שחור לבן. והוא חושב שכל העולם של אבא שלו. שחור לבן. אבל יש לו לב שחור, זה לא חרדי. זה לא חרדי. תתרחקו מאנשים כאלה. כשאתה רואה בן אדם אומר לך, מה, אבל הוא לא שחור לבן. פסול אותו. פסול אותו. כי בשבילו שחור לבן זה חרדי. בשבילו לבוש זה חרדי. ואני בגאווה אומר לכם, יש סביבי אנשים קרובים שנראים חילונים, אולי מתלבשים כמו חילונים, ואני מאחל לכל חרדי להיות חרדי כמוהם. כי יש להם מידות טובות, לב טוב, נתינה, אהבת הזולת. אם חסר למישהו, הוא לא ישן. אם מישהו צריך עזרה, הוא עוזר לו. אם מישהו צריך השלמה, הוא משלים לו. אם מישהו צריך חיבוק, הוא מחבק אותו. אם מישהו צריך עזרה, הוא לא משחק אותה קדיש, וככה כותב ל-SMS מהצד. הוא בא ועוזר לה. אז הוא לא שחור לבן. אולי יש לו ג'ינס ונעל של נייק, ויש לו חולצה שחורה, אבל יש לו לב טהור. זה חרדי. זה חרדי. בחור, נכנס לישיבה, 3-4 חודשים. מה זה בחור? אני שלחתי אותו לשם. הוא אומר לי, הרב, באתי עם נעל אולסטאר. אמרתי לו, נו, ובאת עם נעל אולסטאר, מה קרה? אמרו לי, איפה ירד שמיים שלך? בין תורה לא בא עם אולסטאר. הוא אומר, הרב, לא ידעתי. זה אולסטאר, שחור לבן, עם פס לבן, כולה מה. אמרתי לו, צדיק שלי, תגיד להם שאני אמרתי לך, שלא נראה לי שהפס הלבן בתחתית הנעל עושה אותך חרדי או חילוני, אם זה ההבדל. תגיד להם שהם חילה, הם לא בני תורה. ממתי הצבע של הבגדים קובע אם אתה חרדי או לא? תתעוררו, עם ישראל. אני רוצה שאחרי השירות תתעורר, שלא יהיו לכם שאלות יותר. מהיום המושג חרדי שצריך לך מהראש שחור לבן. חרדי זה דרך ארץ. חרדי זה מידות טובות. חרדי זה מילים, זה דיבור. זה מחמיא, זה אוהב, זה מחבק, זה לא מחניף, זה לא שקרן, זה לא יורק על חיילים ועל ילדות בחוץ, וצועק להם שיקצה. שיקצה אתה. אתה אוהב אותה? אכפת לך ממנה? כואב לך שהיא הולכת בעירום? תבוא להיכל שלי, אומר השם, לך ליער, לך לים, סע, תתבוד, כדרכי קברי צדיקים, תתפלל עליה. תבכה עליה, תבכה על כל עם ישראל. על כל בנות ישראל תבכה, אם אתה באמת כזה ירד שמיים. ירד שמיים זה לא לירוק על ילדים. ולכן אתם רואים היום גדולי עולם נופלים. אנשים גדולי עולם, חרדים, רבנים. אתה רואה אותם נופלים. היום יש תוכנית שנקראת זמר במסכה. אני רוצה להגיד לכם, יש הרבה אנשים חרדים במסכה. ורבנים במסכה. עוד מעט הקדוש ברוך הוא יוריד להם את המסכה מהפנים. ואנחנו נראה את המסכה, את הפרצוף האמיתי שלהם. שהכל היה אצלהם רק כסף, כבוד, כסף, כבוד, ולזלזל באחרים.
והם בעצם שנים הולכים במסכה על הפנים. בתואר רב. רק שכחו לקרוא לו לפני הרב ערב. ערב רב. איזה בושה. לכן נראים כמו שנראים היום. אתה רואה אנשים אומרים לך, מה אני בחור טוב, לא עשיתי שום דבר, תראה את החרדי ההוא. אתה שומע את זה, אין לך מה לענות לו. ואז אתה מנסה להסביר לו, אחי, חרדי זה לא איך שהוא נראה. חרדי זה לא כי הוא לא מניעת אותו בשבת, נשמה. גם אני הייתי חילוני נוסע בשבת, נו אז מה? אז אני הייתי חרדי. וחרדי זה לא הכיפה שלו. חרדי זה מידות. חרדי זה בן אדם, זה לב. תתעוררו, בתיה. תתעוררו. רוצים להיות החרדים. איך אומר רבנו בחיה בן פקודה? אומר, מי ייתן? יהיה מותי חרדי. מי אמר את זה? רבנו בחיה. בעל חובות הלבבות, החרדי הכי גדול. מה אמר? מי ייתן יהיה מותי חרדי. אני אהיה חרדי שאני אמות. למה הוא מתכוון? כל הספר שלו זה להיות בן אדם. כל הספר שלו זה למאמין שהכל, להאמין שהכל לטובה. הכל מאת השם. הכל של הקדוש ברוך הוא. חרדי אמיתי? תראו רבנו בחיה מה כותב. הוא אומר, כל לומדי התורה שיושבים ולומדים, ויש אחד שמדי פעם לומד, הוא בגדר קובע עיתים לתורה. מדי פעם לומד. אבל קובע עיתים לתורה, יש לו שעה ביום, זה השעה שלי. ויש אחד יושב כל היום ולומד, וזה שקובע עיתים הולך מפרנס את ביתו בכבוד. הולך ומביא פרנסה בכבוד, וקובע עיתים לתורה, ולא מלכלך ולא מבזה ולא מכפיש ולא מוציא שם רע. אומר רבנו בחיה, בבוא אל בית הדין, אל הדיין, אל הקדוש ברוך הוא, אחרי 120. יראו כל לומדי התורה שמצבם אנושו. כל אלה שלמדו תורה כל היום. וכל הזמן דיברו על זה, אכלו את זה, דיברו על זה, אכלו את זה, זלזלו בזה, הכפישו את זה. מגיעים לשמיים ואומר להם הקדוש ברוך הוא. גיהנום. ככה גדול רבנו בחיה. וזה שלמד שעה ביום תורה, ועבד ופרנס, והיה נחמד, והיה איש טוב, מקבל את כל שכרם וגן עדן מובטח לו. איך זה? אומר שבאשר הוא היה מעט, אבל כולו היה הרבה, הוא למד רק שעה, אבל בשעה הוא היה קיים את השעה שלו, והוא לא עשה רע לאף אחד. אומר ביתר הזמן, הם למדו, ודיברו עליו לשון הרע, כל מה שהם למדו והכפישו אותו, נתנו לו את הלימוד מתנה. וכל העבירות שהיו לו, בין היו לו בין לא, לקחו מתנה להם. אתה יושב כל היום לומד. יש אחד שעה ביום. הוא לא צדיק גדול. ואתה חושב שאתה צדיק ענק. יבוא יום, תגיע לשמיים, כל מה שלמדת זה מתנה לו. וכל מה שהוא עבר קצת עבירות, שהיה נראה לך שהוא לא כזה צדיק גדול, זה מתנה לך. למה? כי פתחת את הפה עליו. זה רבנו בחיה מפורש. כמה הפתעות יהיו בשמיים. אתם תראו אברכים ניצלים כמו סטייקים. בני תורה, נראים בני תורה. אתם תראו חרדיות, מסתובבות כמו שיפוד, פרגית. ואתם תראו אנשים פשוטים, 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 עם ג'ינסים, פשוטים, פשוטים, עם נעל, אני יודע מה של... הוויינס. מבסוט אתה, אה? הלכת פה כמו כאילו חוף ים כפרה עליך. אני כמעט לא הבנתי, אמרתי, מה זה, את הילד בת ים פה? מה הלכתי פה? איי, אומר רבנו בחיה, תראה אנשים פשוטים, פשוטים. מגיעים לשמיים, הקדוש ברוך הוא עוטף אותם בגלימה. בוא כנס יא מלך. תהיית בן אדם. הקדוש ברוך הוא רוצה בני אדם. לא קרה לאדם הראשון, לא חרדי, לא בן תורה, לא תורני, לא ספרותי. מה קרה לו? אדם. תהיה בן אדם. קודם כל תהיה בן אדם. אדם הראשון, מה שמו? אדם. למה אדם? לרמוז לך. שלפני כל מה שאתה עושה בחיים תהיה בן אדם. לא תהיה בן אדם, אתה לא שווה כלום. בא לי בן אדם, בן אדם חרדי, 14 שנה חרדי. אמר לי רפאל, אני לא רוצה לגור עם חרדים. אמרתי לו, למה?
עזוב, עזוב, מה אני יודע עליהם? אני מעדיף, אני יש לי חנות, הם באים אליי. אז איפה אתה רוצה לגור? איפה שחילונים כופרים, אני מסתדר איתם מצוין. הם מבינים אותי, אני מבין אותם. הם לא מפריעים לי, אני לא מפריע להם. אבל לפחות הם נזרים בבן אדם לחברו. מה שאלה החרדים כבר לא נזרים מזמן. אדמור מקלל אדמור. רב מקלל רב. בחורי ישיבה רבים, בחורי ישיבה. זה תורה? זה בושה. זה בושה. אומר הקדוש ברוך הוא, אומר הנביא, מאסתי בכם, אמר השם. אני מאסתי בכם. אני מאסתי ממכם. שמעת הוא, ומה אתה אכפת לך מהחיים האישיים שלו? מה אכפת לך? הוא התחתן פעם רביעית, פעם שלישית, התגרש, התעלמן. מה אכפת לך? מה אתה נכנס? זה החיים שלך? מה חסר לך בחיים? יש לך בעיות? מה אתה נכנס לחיים שלו? כל היום יושבים בהפסקה וזה, איפה? במקום של תורה. מילא היית יושב בקפיטריה? אני יודע, הקפיטריה פתוחה בשבת, מדבר, אוכל אחד את השני, אני מבין. אבל מקום של תורה. לוקח, פותח גמרא, אומר לך, איך הגמרא הזו מתאימה לפלוני, אה? בול עליו, בול עליו. זה גמרא של יצר הרע, יתום-תום. יא שטן. אתה הסרטן של העם היהודי, אתה לא מבין את זה. בנות יקרות, אחים יקרים, לפני שאתם חוזרים בתשובה, וגם שאתם חוזרים בתשובה, וגם שאתם בתשובה, אני מבקש ממכם. תכבדו את הלבוש שלכם. תכבדו את הכיסוי על הראש שלכם. תכבדו את הסמלה שיש לכם ואת החצאית שיש לכם. כי זה בעצם המסר, זה בעצם התמונה שאנשים רואים מי אתם. ושהם רואים אתכם מי אתם, עכשיו הם בודקים מה יש בכם. ואם בכם יש מה שלא בתוך מה שנראה, הרסתם את התורה. מה זה שווה שאתם כיסו ראש ואת מקללת? מה זה שווה? לסיום אומר הברטנורה, אומר דומה האדם, דומה אותו אדם שמחלל שם שמיים ובזה שם השם, כמו דומה האמא שילדה את בנה ומוסרת אותו לאויבי העם. עכשיו אמא ילדה חדר לידות, ילדה ילד, ואומרת לאויבים, קחו את הילד אליכם. לא רוצה את הילד, קחו אותו. אומר הברטנורה, ככה זה בני אדם, שיש להם כיפה, זקן, ציציות, כיסוי ראש, חצאיות פליסה, ומתנהגות בצורה שהן בזות השם. מוסרות את הבן, את הדבר הכי יקר להם, מוסרות לאויב שלהם. הדבר הכי יקר זה קידוש השם. הדבר הכי יקר זה להיות, לקיים את התורה. הדבר הכי יקר בעולם זה, זה, זה ללמוד אותה ולקיים אותה. ומה אתה עושה? בהתנהגות שלך אתה גורם לאחרים לא להתקרב אליה, לדחות אותה, לסנוע אותה ולסדוד ממנה. זה בדיוק כמו אותה אמא שילדה את הבן שלה ומסרה אותו לאויבים. קחו את הבן שלי, לא רוצה אותו. ממך, שלך. לא, לא רוצה. אומר הקדוש ברוך הוא ככה זה. נסעת לאיזה מקום? אתה עם כיפה, תקדש שם שמיים. נסעת לאיזה מקום, תקדש שם שמיים. נכנסת לאיזה חנות, תקדש שם שמיים. אני נכנס לפעמים לחנות של משקאות, לקנות יין שאני אוהב לשבת. ועומדת שם איזה בחורה שככה שואלת שאלות וזה. אני כזה, אני יכול להביא לך משהו צדיקה? אני הולך לאות אומר, אני מביא לה ספר. מביא לה את הספר שלי, של האמא והבן. אומר לה, קחי את הספר, זה... לא, לא, ממה, אני אומר לה, לא ממני, הקדוש ברוך הוא, מתנה ממנו. לא, לא, אני לא, אני אין לי... אמרת, הצדיקה זה לא קשור לדעת הספר, הספר לא קשור לדעת. זה ספר על מוסר של אמא ובן. לא, לא, כמה זה עולה? אמרתי, נראה לך זה עולה מה, הכל זה קחי. אתה פתאום אחרי חודשיים, אתה פוגש את אבא שיעור. אתמול ברמלה, יצאתי מרמלה, בא לי מישהי. אומרת לי, אתה זוכר אותי? שם ירחם, כמעט התעלבתי. אמרתי לה, מכילה, אני... יש לי זיכרון לא רע, אבל אני לא זוכר אותך. מה, אתה לא זוכר אותי? עכשיו, אני ישר, כמעט מתתי. אני מזה... למה אני זוכר אותך? אני... שם ירחם על ההודי, תזכירי לי, לא נעים לי. אתה זוכר בראשון לציון? אני ראשון לציון, מה עשיתי שם? אתה לא זוכר בחנות משקאות?
ראשון לציון, זוכר אותי, חוד משקעות, מה אני? עכשיו אני התחלתי, עכשיו אני גם איף, גמרה לי את המוח באותו רגע, אני אומר, אני לא יודע, מה אני אגיד לה? אמרתי, תשמעי, יש לי לב חלש. דילך, אם אני מקבל חיסון, אני מת אחרי שנייה, דילך, אני הלב שלי חלש. אנשים חזקים מתים אחרי שתי דקות. אני, יש לי לב חלש, אמרתי לה. אני, תעשי לי טובה, אני עוד שנייה קוצב לב, תגידי לי את האמת, מה, מאיפה, מה? נו, זוכר ש... אני לא הייתי היחידה שם, וזה, אמרתי לה, אני אגיד לך את האמת, אני בראשון במשקעות הזה, אני נמצא שם הרבה, כי רק שם אני, יש את היין שאני אוהב ואני קונה. אמרתי, נו, ואתה זוכר שהבאת לי את הספר? אמרתי לה, אתה לא מבין מה עשה לי הספר, בכיתי בלי הפסקה, והתחלתי לחפש מי זה רונן, לא ידעתי שאתה רב רונן, אתה לא יודעת, לא ידעתי. ואני אחפש את רונן שאולה ויוצא לי הרב, ואני אומרת, רגע, אבל זה לא הוא. אמרתי לה, כן, אז הייתי עם הפאות קשורות וכיפה, והשתבח שמו לעד, ואני אומרת, אולי זה אח שלו, אבל זה לא יכול להיות, ואז ראיתי וקישרתי, ואני חודשיים לא מפסיקה לשמוע אותך. אמרתי לבעלי, יש לי חלום לראות לך את השיעור שלו. אמרתי לה, ואתה היום הקשמתי אותו, באתי. איזה שיעור נתת רבן? אמרתי לה, אתה יודע איך היה שיעור? היה לי שיעור אתמול על אמונה, על איוב, אויב, אוהב, אמונה. אמרת לי, בול בזמן, בול בזמן. יש לך עוד ספר בשבילי? אמרתי לה, כרגע אין. איזה השתבח שמולד. תאיר פנים, אומר השם. בשיעור אתה רוצה לצעוק, תקרא! יצאת מהשיעור, כן אחי, כן אהוב שלי, כן נשמה שלי, תבין אותה. בשיעור אתה צריך להיות. אחרי השיעור, הארת פנים. לכן, קהל קדוש, צא ולמד אחרי השיעור הזה. שמידות טובות של האדם הם תכליתו ותכלית בריאתו והגעתו לעולם. ומידות טובות זה מה שרוצה הקדוש ברוך הוא בורא עולם שאמר, את מידותיך שנה לי ולעמך, שבפני עמך ולי אשר טובתך. אם אתה תתנהג יפה לבני אדם, אתה תעשה לי טובה, אומר השם. כי אם אתה תהיה בלי כיפה ותתנהג יפה, מה יגידו? הנה חילונים, תראה זה יפה מתנהגים. אבל אם תתנהג יפה ותהיה עם כיפה, יגידו, אה, השתבח שמולד, יש גם חרדים טובים. אז תהיה חרדי טוב. תייצג את החרדיות שלך, ואל תבייש אותה. לכן, אומרים רבותינו, לך, פרנס את ביתך בכבוד. לך, תעשה כבוד לקדוש ברוך הוא, מלך הכבוד. במקום לשבת ולכלך על כל העולם. ולא חס שלום, אני מדבר על יראת שמיים, מי שיש לו באמת. מי שיש לו יראת שמיים ותורתו אומנותו. ויש לו מידות טובות ולשון טובה, ובאמת, הלוואי שכל לכם יישב ללמד תורה ויש מי שיקלקל אותו ויזון אותו ויעזור לו ויתמוך בו. זה אחד כזה מגיע לו. אבל אתה רואה את יתר האנשים לא כאלה לצערי. לכן אתה רואה אותם בקשיים, במכות, בסריטות, בחוסרים. ולא משכילים ומבינים שהחוסר שלהם זה פתיחת פיהם על עמם ישראל השווים. סגור את הפה שלך. תפסיק לזלזל באחרים. תעשה כבוד לאנשים. תכבד, תפרגן, תקרב, תחבק. וגם אם מה שלא נראה לך, או ששמעת, סתום את הפה שלך. אתה לא יודע כלום. לכן אמר כבר הרב הקדוש, הרב יחיאל אייזיק מקומרנה אמר שיש להחדיר בכל ישיבה, כל יום על הסדר. לימוד המוסר, לימוד המידות ושמירת הפה. ובמיוחד בלימוד המוסר והמידות, לראות בעין טובה ולפרגן לבני אדם. שזה תכלית כל בריאת העולם. למה ניתנה תורה? לשמח בני אדם. איך אפשרים? נגיד לה הללויה. בסדר, אלה נראה לי שרים. איך זה נקרא השיר או שזה? איך זה נקרא שיר ההוא שאתה... סלחתי לך. סלחתי לך. אני סלחתי לך. איזה שירים שם הילדים היום. סלחתי לך. לא אומרת לו, אתה סלחת לי? אני סלחתי לך. אתה מבין למה הדור הזה נראה דור של פרוקים?
דור של מדומיינים. השיעור שאני מכין לפעם הבאה, בעזרת השם ככה, בהשראת רבי ברק שוויגמן היקר, שהיום ברוך השם זכה למסור שיעורים בעצמו, איש של לב, חסד, נתינה, אהבת הבריות, אהבת השם והזולת, איש שאין אחד שהיה חסר לו והוא לא השלים לו, אין אחד שהיה צריך והוא לא נתן לו, אין אחד שצריך אותו והוא לא שם בשבילו, והוא דרש דרשה מה זה יפה, והוא שלח לי אותה, ואני מכין על זה שיעור שלם, על הפסוק במשלי, ברצות אדוני דרכי איש, גם אויביו ישלים איתו. אני רק אתן לכם פרומו קטן לשיעור הבא שלי. מרב מיכאלי הייתה שמה כיסוי ראש. ויאיר לפיד היה שומר שבת כהלכתה, מכיר את כל הלכות מוקצה בעל פה. ואביגדור ליברמן היה עושה 1,000 עמדות תפילין בחודש מעשרות. באיזה תנאי? ברצות השם דרכי איש. אם היינו מתנהגים כמו שהשם רוצה, גם הם היו חוזרים בתשובה. אבל כשאנחנו מתנהגים כמו מנובלים, אז הם אומרים לנו, פרזיטים, צאו מהישיבה. מתי? גם אויביו ישלים איתו? אפילו אויבי השם, אמן יניח תפילים. אתה תראה, אביגדור ליברמן עולה לדוכן, רבותיי, אני חורג ממנהגי היום, ואני רוצה לומר לכם ששבת הקרובה אני הולך לשמור כהלכתה עם אשתי היקרה, ובשבת הזו אני מקדש. ואחרי שאני מקדש, אני עושה ברכת הכהנים, אפרים ומנשה, שרה, רבקה, רחל ולאה, ורוצה לחזק אתכם בעוד דבר. השבת הזו אני לא קורא עיתונים כי זה עמי ארצות ואני לא עם הארץ. ואני רוצה לסיים את השתי דקות על הדוכן, רבי חנניה בן הקשיא אומר, קדיש, אין קדיש, על ישראל. מתי? מתי שאנחנו... שאנחנו נראים בני תורה, באמת נאהב את התורה, ובאמת נקדש שם שמיים, ונתנהג כבני תורה, ליברמן יהיה בן תורה. אהבת את זה קושקוש? השם ישמור אותך, אתה דע לך, אתה אגדה. השתבח שם הולד. בת ים, איזה כיף לראות את הקהל הזה כאן, איך אני אוהב אתכם. אני מקווה שהתחזקנו קצת, אה? התחזקנו? כן? יופי, אני שמח לשמוע. שלושה דברים. דבר ראשון, אני רוצה להודות לזוריק ולרפאל, שהיום ארגנו את השיעור הזה בבת ים, ברוב עם הדרת מלך, שבאמת מגיע להם, מגיע להם. שהשיעור הזה כולו מוקדש לעילוי נשמת עליק בן בקיול. אבא של רפאל האהוב שלי, ולעילוי נשמת הסבתא ציפורה בת אסתר, הסבתא של זוריק האהוב שלנו, ולכל הקהל חנו שנמצא כאן האהוב שלי, לכל הקהל הקדוש שנמצא כאן, בין שהזכרתי אותו, בין שלא הזכרתי אותו, בין שאני מכיר אותו, בין שבא קבוע, בין שפעמים ראשונות, אני מודה לכם חורי שהייתם בשיעור שלי, אני מודה לכם אורחן האהוב שלי שהייתם בשיעור, שמעתם, מי שרוצה להזמין שיעורי תורה, במיוחד בתקופה הזו, במיוחד בתקופה הקשה הזו, של גזרות קשות, של שואה מטורפת, שואה שאין כדוגמתה, שואה גרועה משואת גרמניה, רק שם זה היה עם השריפות, פה עם זה בקבוקים קטנים, מי שרוצה בעזרת השם, להזמין שיעורי תורה כדי לחזק את עם ישראל, בתקופה קשה ביותר, על כל נושא שהוא ירצה לבחור, או שכמו כאן, נתנו לי לבחור בחירה חופשית ובחרתי, ואני לא מצטער על מה שבחרתי, ואם יש מישהו שנפגע, באמת נפגע על מה שאמרתי, אני באמת מהלב אומר, אני מקווה שפגעתי בבול. אז מי שירצה להזמין שיעור תורה, יוכל להזמין במספר 052-977-1033. יותר מזה, יש 4 מקומות, בקריית מוצקין, בחדרה, עוד 2 מקומות, יבנה ועוד מישהי שהיום ככה פנו אליי, שממש רוצים לסגור שיעור, ממש רוצים ואין להם איך, בעזרת השם, אם יהיו אנשים שירצו לעזור לנו, להוצאות השיעור כדי שזה יצולם, יוארך, את כל ההוצאות של הערב הזה, את כל ההוצאות של כל ערב, מי שירצה להיות חלק מההוצאות של הערב הזה,
שאנשים שרוצים לארגן שיעורים ואין להם את האמצעים, אנחנו, מי שמכיר אותי יודע, זה לא תלוי בשום דבר, להגיע, אני מגיע באהבת חינם לכל מקום, ומי שאין לו, שפשוט יפנה אלינו וינסה לעזור לו, כדי לחסות את ההוצאות של הדלק, של השכר, של האנשים, נטו הוצאות. אנחנו פועלים באמת, ואני אומר את זה בלב גלוי, נקי ובתואר הלב לשם שמיים. מי שרוצה להיות חלק מארגון, לעזור לארגן שיעורי תורה, להשלים לאלה שאין להם את הוצאות הערב הזה, את כל ההוצאות של הערב, כל ערב, במיוחד למקומות שאני אמרתי, שניים מהם זה לילוי נשמת הילד שלהם. אז אנחנו, אני מגיע. אבל בשביל להביא איתי עוד הוצאות, אין לי באמת מאיפה לשלם את זה. אז מי שרוצה לעזור לי לשלם את ההוצאות, שזה עורך, צלם, רכבים, דלק, ואת כל ההוצאות שלי מסביב, גרפיקאית, פלקטים, מזכירה, לא חסר, 14 אנשים עובדים אצלנו בארגון. ארגון שלא עושה הוראת קבע והתרמות ולא דמי כניסה. נתמך רק על ידי מזמיני השיעורים. ואלה שמסביב באים מיוזמתם ועוזרים, ואני מודה להם בשיעור הזה, שהם באמת חרדים. רוצים שאנשים יהיו חרדים. בזה שהם עוזרים לנו לעשות שיעורים, ללמד איך להיות חרדים. ועוד בהרבה נושאים, ברוך השם. אז מי שרוצה להזמין שיעור או לתמוך בארגון, ב-052-977-1033, מי שרצה לרכוש את הספר, האמא והבן, ספר מרגש שאין כדוגמתו. ספר שיש לי פה שתי חבילות בלבד, אבל אם ייגמר ותרצו עוד אפשר לבוא אליי, או שיש לך יותר. אז יש באוטו. מי שרצה עכשיו יבוא לבן שמיה ויוכל לרכוש את הספר, למי שאין לרכוש את הספר, יש פה ילד שאין לו לרכוש את הספר, בחור שאין לו לרכוש את הספר, מההפרש של מה שאלה שקונים את הספר, מההפרש שהוצאנו על הוצאות הספר וההפרש של מי שקנה את הספר למי שיש, מההפרש שאני אוכל לתת באהבה, אנחנו לא מחפשים להרוויח, מחפשים שהספר הזה יהיה בכל בית. אז מי שאין לו לקנות את הספר, מי שאין לו יבוא אליי, אני אתן לו באהבה. אני אתן לו במתנה, לא ממני. מאלה שבאים אליי בסוף השיעור, כך 200, 4 ספרים אתן למי שאין, ואני שומר למי שאין. ומי שאין לו באמת, יבוא אליי. אני אתן לו מתנה, לא ממני. ומי שרוצה הבית להזמין את הספר, 050-90-80-989. אנחנו בבת ים, בקרוב עוד פעם, וגם בחולון. מי שרוצה לדעת מתי השיעור הבא בחולון, בת ים, או בכל עיר שאתם בבית הצופים או נמצאים פה גרים, רוצים להיות מעודכנים. כמה קיבלו היום פלקטים שאנחנו פה מהארגון? כמה? יופי. אני רואה שלא הרבה. אז בשביל שכל אחד שנמצא פה ידע מתי פעם הבא אנחנו כאן, יקבל עדכון ישירות לטלפון שלו, בלי בלבולי מוח. יש מי שרוצה להיכנס לערוץ טלגרם, יכול להיכנס לטלגרם, למי שיש טלגרם. ירשום הרב רונן שאולוב, יצא לערוץ הרשמי שלנו. ייכנס ויעשה ג'וין, יצטרף, יצטרף, לא צריך אותי בשביל זה. בטלגרם כותב הרב רונן שאולוב, אבל מי שרוצה לקבל לווטסאפ, עדכונים פרטיים, רק על שיעור שנמצא אצלכם בעיר. כשאנחנו באים לעיר שלכם, אתם מקבלים עדכון. לא באים שנה, לא קיבלתם עדכון. מי שרוצה להצטרף בעיר שלו, ישלח הודעה, צרפו אותי, את השם ועיר שאתם רוצים לדעת איפה הרב נמצא. זהו, ככה. זאת אומרת, אתם גרים בת ים, רוצים לבוא רק לבת ים, תרשמו. נופר, בת ים שיעורים. זהו, נופר, בת ים. רוצים גם לחולון, תרשמו בת ים, חולון. רוצים עוד מקום, תרשמו את הערים. שומרים אתכם בתור ערים, ביום שיש לנו שיעור בעיר הזו, אתם מקבלים הודעה. אז מי שרוצה ישלח הודעה, צרפו אותי, שם ועיר למספר 050-63-222-63. קהל קדוש בת ים, מקווה שהתחזקנו. מקווה שניקח איתנו את השיעור הזה לכל החיים, להיות חרדים אמיתיים. ברוכים תהיו, קהל קדוש. הספר אצל בן שמיה, מי שרוצה. 050-90-80-989, כן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות צלם. ולפיכך בא להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו. יגדיל תורה ויאדיר קדיש. Thank you.